אנחנו כאן, 18:00, ששי מודד איתנו בערוץ 20, כאן, משוק מחנה יהודה בירושלים, ויש לי חבר, פוליטיקאי, מה הוא לא היה, מה הוא לא נגע, איתי, שלוויתי כאן בשידור, יהודה קליק הצדיק, בוא נתחיל בשיר. קודם כל, שיהיה שפע של אור של לכולם, אמן. וואי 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 וואי. ירושלים, ירושלים. ירושלים, ירושלים, ירושלים. יהודה, מה יהיה, יהודה? תגיד לי, מה יהיה? מה זה מה יהיה? תראה איזה אנשים טובים, איזה הערת פנים יש לאנשים, ברוך השם. שלום לך, גברת, מה שלומך? תכף יבואו לדבר איתך, יהודה. אין בעיה, ברוך השם. אחד, כל העם רוצה לשאול את יהודה שאלות, כי אף פעם לא נותנים לה לשאול שאלות. אנחנו נותנים להם פתחון פה. כל הזמן, ברוך השם. תגיד לי אתה, יקירי, מה אתה לא נגעת? אני קורא עליך בדרך לפה. מה לא עשית? איפה לא היית? היית כבר בסורוקה, אפרופו קורונה. היית בבריאות. היית בתיירות גם, איפה סוגרים. היית בפוליטיקה, עדיין, חבר כנסת. מה זה? אתה מולטימדיה, יהודה. קודם כל, אנחנו זוכים לחיות בדור שאומר הנביא זכריה שילדים משחקים ברחובות זה חלק מהגאולה. אנחנו זוכים לראות במו העיניים שלנו את ההתחלה, את ההתחלה, מה זה ההתחלה? האמצע של האמצע, של המציאות שעם ישראל חזר הביתה. ואנחנו קוראים בשם השם בעולם. אנחנו קוראים בשם השם בעולם. תשמע, זה פשוט דבר אבל מצווה. יגידו לך אנשים, יהודה, איזה גאולה, בלגן, מגפות, צרות, בחירות, כלכלה, אין כסף. זה גאולה. לזה ציפינו, לזה רצינו. אין ספק שמי שחשב שהגאולה זה אקספרס רק שושנים, אז הוא בהחלט טועה. אז בוא נגדיר מה זה גאולה קודם. קודם כל שבנו הביתה. נכון. שאדם בבית... אז זה כבר, גם אם אתה חולה, עדיף שתהיה בבית תמיד. נכון. זה בעזרת השם. דבר שני, אנחנו חולים פה... עכשיו, יהודה? מה? אנחנו חולים עכשיו? אני, ברוך השם, לא חולה. לא, זאת אומרת, כמשל. לא, אני חושב כעם. ש... כעם. לא, חס ושלום. אתה יודע שמשה רבנו נענש כשהוא אמר שימו נא המורים, זה שבת שעברה בפרשה נכון. קראנו. ואנחנו לא, ודאי לא אנשים חולים. ההפך, אנחנו חולים פה, אני רואה פה בריאות חזקה מאוד. ואנחנו פה מתמודדים עם אתגר. וכשמתמודדים עם אתגרים, אז החלט אתגרים, אני בהחלט לא מזלזל. טוב שתיקנת, זה לא אתגר, זה אתגרים. אתגרים, אני לא מזלזל, ויש פה אנשים שמתמודדים עם קשיים, אני לא מזלזל בכלל. מתמודדים גם עם קשיי בריאות, אבל קשיי כלכלה, קשיי... יציאה מהשגרה, זה דבר שמטלטל. אין ספק שהעולם עובר פה איזשהו טלטול. הכפר הגלובלי פתאום נהיה כפר גדול. וחשבו שהוא כפר קטן, הוא נהיה כפר גדול, וכל אחד צריך להישאר בבית, אבל אנחנו לומדים. להכין שגרה חדשה, וזה חלק מהדבר שאולי כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אולי רצנו מהר מדי. למה רצנו מהר? תראה, מגדל בבל, רצו להקים מגדל כדי לחסום את המבול. אבל בסוף, מה הם רצו לעשות? להראות, וואו, תראו כמה אנחנו, הם רצו לעשות לבנים, לא אבן טבעית. להראות, תראו, זה אנחנו עשינו. אמרו להם, רבותיי. לאט לאט. לאט לאט. לא פירמידות, לא זה, אנחנו פה לעשות לשם שם. נכון. אנחנו פה לקרוא בשם השם. אבל יהודה, בוא נתחיל אחד אחד. אתה היית בסורוקה, נכון? היית בתחום הזה של בתי חולים, אתה מכיר את כל הנושא הזה. יש מה לפחד, יש פה וירוס, יש פה נגיף, אנחנו קצת מזלזלים, אולי אנחנו בעצם קצת נבהלים, אולי מפחדים יותר מדי. אני לא איש שמומחה בשום תחום, לכן אני ודאי לא יכול להגיד. אל תצטנע. אני לא יכול להגיד לך אם אנחנו... אני חושב שאנשים מנסים להתמודד, וצריך לתת גיבוי להתמודדויות, ואף אחד לא... אין לאף אחד את כל החוכמה שבעולם. אני יודע שמאוד קל להשתלח ולהגיד למה לא עושים ככה ולמה לא עושים ככה. אני חושב שמדינת ישראל עושה מאמץ אמיתי מצד אחד לאפשר לחיים להסתדר ולא לפגוע בפרנסה של האנשים. מצד שני, בהחלט לשמור. אני חושב שאנחנו עושים את האיזונים הנכונים באופן מושכל. זה הרושם שלי, אבל שוב, אני לא... שמע, אני שמעתי אתמול את נפתלי בנט, חבר הכנסת, אומר שהממשלה איבדה שליטה, שהם לא יודעים מה קורה עם עצמם, הכל מבולבל, מה הם עושים, תתחילו לעבוד, הוא אומר, אתם לא עובדים. אמר דברים מאוד קשים. אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב את ה... אני לא מדבר ספציפית על בנט. אני לא אוהב שאנשים מפטפים מהצד וכל הזמן הם משתלחים. אתה רוצה ביקורת בונה, תגיד, תיתן ביקורת בונה. לא, הוא מסביר, אבל להגיד, לא עושים כלום, שוברים את הזה, לא יודעים... הוא גם מסביר, הוא אומר, אין פה... אהלן, שלום! הוא
שפע של אור. הוא אומר, תשמעו, אני רואה, לא עובדים, אין פתרונות. אני לא אוהב את הסגנון הזה של להגיד, שמע, הכל על הפנים. יש לך ביקורת עניינית, תן את הביקורת העניינית. אני חושב שכל מי שמשתלח בממשלה, הם לא עושים כלום, עושים את כל הטעויות, איבדו שליטה. זה לא נכון, זה לא נכון, לא איבדו שליטה. ברוך השם, אנחנו רואים שבסך הכל עושים פה בדיקות, ובסך הכל יש טיפולים נכונים, מערכת הרפואה הישראלית נותנת מענה. בסדר, אז יש פה מגיפה, זו התמודדות. אני חושב שעם כל הכבוד, לבוא ולהגיד שהכל לא בסדר, זו אמירה שהיא לא לתועלת. ויש גם, כן, יש גם כעס מאוד גדול, יהודה, על ההתנהלות של שר האוצר עם העניין של הכלכלה. אנשים אומרים, העסק לא עובד, לא חוזרים, כל העניין של התחום שלנו, האירועים, עם התיירות, שאתה היית גם פעם בנושא הזה, העסק הזה נדם, אנשים עוד רגע הם מגיעים לפת לחם, ואין פתרונות, תכלס. גם, אני, גם בעניין הזה, תראה, אף אחד לא חף מביקורת, אבל שר האוצר נכנס לפני חודש לתפקידו, בעיצומו של משבר. אז אני לא אומר, הוא לא יכול לפתור באינסטנט את כל הבעיות. הוא מתמודד, הוא מנסה לתת את, את, את המענים. אי אפשר שהמדינה תפרנס את כולם. אנחנו פה באיזשהו, שוב, גם פה צריך למצוא את האיזונים. האם הוא עושה את האיזונים הנכונים? אני לא יודע תמיד אם הוא בטוח שהוא עושה את האיזונים הנכונים, אבל אני חושב שלא בוחנים את דבר כזה בטווח כזה. תנו לאנשים, הוא קיבל את התפקיד, תנו לו לעבוד. מי שיש לו הצעות, בבקשה, ייתן הצעות. אבל הקורונה כבר עוד שלושה חודשים. הקורונה כנראה איתנו, תהיה איתנו הרבה זמן. אמרו לי אנשים, מי זה ממשיך ככה? אנחנו לא רואים את האופק, לא רואים את ה... בכלל כלכלית, איפה אנחנו נעבוד? אני הייתי פה לפני... איך נחזיר את ההלוואות? הייתי פה במחנה יהודה לפני חודש, המקום היה ריק לגמרי. נכון, נכון. והיום אני רואה שברוך השם, המקום שופע. אז אמנם לא כמו הימים המלאים, אבל יש פה בחיים, יש פה אנשים שברוך השם קונים, יש פה אנשים שמסתובבים עם הרבה חיוכים על הפנים, אז יש פה התמודדות. אני אומר, לא קל, לא קל, החברים שלי מורי הדרך, לא קל, מנצלים חלקם. מה הם עושים עכשיו? מה הם אני פוגש הרבה מהם, עושים עכשיו השתלמויות, או שעושים הרצאות בזום, מחפשים אפיקים. תשמע, היה פה בשנת 2000, אני לא יודע אם אתה יודע, הערכות לזה שיהיו פה מיליוני תיירים, ובסוף היה פה איזו אינטיפאדה נוראית. ולא היה. ולא היה, ופתאום הייתה לנו עוד 20 שנה של פריחה. ועכשיו אנחנו עוד פעם בשנים של משבר. ברוך השם, תרדת. יש פה משגיח. יש משגיח. יש משגיח לעולם בוודאי. יש משגיח רציני, של לנדה. צריך לדעת שכשהיינו, לפני שנה, שנתיים, חשבנו שוואו, כל הבעיות נפתרו. יש לנו התמודדויות, יש אתגרים, ואני מאחל לכולנו שנצא מהם. אבל הכי חשוב, וזה אולי הדבר הכי חשוב. נו. כל אחד מאיתנו. שצריך להסתכל טיפה ימינה ושמאלה, לראות אם יש מישהו שקוף, שכן, יתום, אלמנה, אדם שקשה לו כלכלית, אתה יכול לעזור. היום, עזוב, לפני שאנחנו מתלוננים על המדינה, כל אחד מאיתנו ידפוק בדלת אצל השכן, יברר מה קורה. מה הוא יכול לעשות, ולא רק... ייגש למכולת ויגיד, שמע, יש מישהו שקשה לו לשלם, קח 100 שקל על החשבון של ההוא. כל אחד מאיתנו יכול להפוך את העולם הזה לעולם טוב יותר. כל אחד שזה ברדיו שלו ולא ברדיו של ביבי. זה מה שהתורה מצווה עלינו. אני לא יכול לתקן את ביבי ולא את ישראל כץ, אבל אני כן יכול לעזור למתוקה הזאת שעומדת פה לידי. שלום, איך קוראים לך? מיכל. בואי תתקרבי קצת טיפה, לא יותר מדי, שלא תדביקי לי את יהודה. תגידי להם, יש לך איזו שאלה, יהודה גליק פה איתנו, זו הזדמנות נהדרת לשאול אותו שאלה, הוא מכיר את כל הקודקודים. האמת שיש לי שאלה, ואני רוצה להעלות נושא מאוד חשוב, שהוא דווקא קשור לקורונה. אני לא יודעת אם זה נושא רלוונטי או לא, אבל בכל זאת... אם זה חשוב לך, זה רלוונטי, גמרנו. ברור. זה קשור לרשות האוכלוסה וההגירה. בן זוגי היקר, אנחנו בזוגיות כבר שנה. הוא יהודי, הוא ללא אזרחות ישראלית. אין לו דרכון ישראלי, והקורונה כרגע מונעת מאיתנו להיפגש, במשך כבר 4 חודשים כמעט. עד כדי כך שחשבנו על חתונה אזרחית ברמה כזאת. זה כואב לי וזה עצוב לי, כי אני חושבת שזה זה חורה לי מאוד, כי ניסינו כל דרך אפשרית עם עורכי דין. זאת אומרת, אני כרגע, אין לי מילים פשוט, וזה חורה לי וכואב וזה עצוב. הוא גם יהודה מבין בזה. קודם כל, הלב שלי יוצא. קודם כל, אני שמח שיש לך זוגיות. ברוך השם, תדעת כמה אנשים שאני פוגש שאין לי מחפשים. בנות שמחפשות, את ברוך השם, אני שמח. באמת, הלב יוצא. אני יודע שיש כל מיני דרכים
דרך משרד הבריאות לנסות לקבל היתרים מיוחדים שהוא יהיה בבידוד תקופה ארוכה מסוימת. אני לא יודע, אני יודע ש... איפה הוא נמצא כרגע? בשוויץ. הוא יהודי. והוא פנה, יהודי, הוא פנה לשגרירות. אמא שלו יהודייה. אמא שלו יהודייה, אביו יהודייה, משפחה מסורתית. עזוב, מיכל, הוא פנה לשגרירות של ישראל בשוויץ? הוא פנה לשגרירות הישראלית של שוויץ, אמרו לו שכרגע זה לא מסתדר, הוא יהיה... בואי, עזוב עליכם, בואי, אני מציע, אחרי השידור, תביא לי את הפרטים. אני לא מבטיח, אין לי, אני מבטיח להשתדל לפנות לכל הגורמים במשרד החוץ שאני מכיר. וכל הגורמים ממשרד הפנים, של רשות האוכלוסין שאחראים על הכניסה לארץ, רשות ההגירה, ובמשרד הבריאות, אני אעשה כל מאמץ לסייע, לא מבטיח, אבל אנחנו נשתדל מאוד מאוד. תזמין אותו לחתונה אחרי זה. לא, קודם כל תספרי לי שיש חתונה, אני אהיה באושר גדול מאוד. כל חתונה זה הדבר הכי מדהים שיש. את יודעת שהקדוש ברוך הוא משווה את הקשר שלו לעם ישראל, זה כמו חתונה. אז זה כמו, כתוב שהשמש שזורחת, הוא כחתן יוצא מחופתו, הוא כמו חתן, החתן זה עוד יותר. בעזרת השם, אני מאחל לכם שיהיה לכם חיים ביחד מצוינים ונפלאים, ועוד תספרו בנוסטלגיה לנכדים. אתם לא מאמינים, הייתי אפילו בטלוויזיה, בערוץ 20, במערכת בסיפה, ובכיתי שהיה קשה. בעזרת השם, תתמודדי בעזרת השם, גם כשיהיה לך קשיים עם הילדים, אל תשברי. אל תשברי. לעולם לא נשברת, ואני באמת מאחלת לכל יהודי התפוצות. איך קוראים לחתן שלך? יוסי. יוסי מה? אמר. איפה נפגשתם? וואו, נפגשנו בניו יורק, זה סיפור מדהים, במסיבת פורים בניו יורק. זה היה מותר. כמה זמן אתם מכירים? כבר שנה. וואי. יוסי בטוח צופה בשוויץ בערוץ 20. יוסי, מיכל, אוהבת אותך אהבת נפש. אתה חייב עוד לפצות אותה הרבה מאוד אחר כך. אני אומר לך. נכון מאוד, 4 חודשים בקורונה, ורגע, אני רוצה גם באמת להעביר מסר חשוב לכל יהודי התפוצות, גם שיש להם דרכון ישראלי וגם שאין להם, שבאמת יהיו חזקים, כי התקופה הזאת היא לא פשוטה לכולנו, אבל זה הזמן להיות מאוחדים וחזקים בשביל כולם. וואי, מיכל, בעזרת השם החתונה. יוסי, תקשיב לי טוב, היא לא רואה. מצאת לך קלה. משהו. 10, ערוץ 20 זה פעמיים 10. ועם יהודה עכשיו איתה, זהו, סגור, סידר את הכל, סמוך עליו. תשמע, יהודה, חיזקת אותי עכשיו. שאמרת, איזה כיף שקודם כל יש לך זוגיות. זה משפט שלא נשכח כל החיים שלי. קודם כל חיזק, ראית את הטוב. אבל אנחנו חייבים לראות את הפרסמות רגע. קצת הפסקה, יהודה לא הולך, אנחנו לא משחררים אותו. הוא נשאר פה עם כל שוק מחנה יהודה לשאלות, להבהרות ולהרבה שמחה ופתרונות. אמן. בעזרת השם. פרסמות וחוזרים. אתם איתנו, חזרתם אלינו ערוץ 20, כאן בשידור מתוך שוק מחנה יהודה, עם כל העם, עם כל העוברים ושבים, שזה כבר מקסים, ואיתי לידי, מלווה אותי במשך כל השידור, יהודה גליק, שאיך אני כבר מציג אותך, יש לו כך הרבה תארים, שאני לא יודע איך להגיד את זה כבר. איש פשוט. לא, אתה ג'ינג'י. נשוי לאישה הכי מושלמת בעולם. יאה. עדס דיסין, אשתי, אני אוהב אותך. תספר לי למה היא מושלמת. אשתי יותר מושלמת, תדע לך את זה. אל תתווכח איתי. אשתי היא אישה מושלמת, איך גם אשתך היא מושלמת? אשתי הקימה עמותה שמטפלת באלמנות ויתומים צעירים, קוראים לזה אמיצים. אלמנות יתומים צעירים. שזה, יש היום בישראל 30,000 יתומים, לא כולל יתומי צה"ל וטרור. סתם אנשים שהאבא או האמא נפטרו מסרטן, ממחלת לב, מהתאבדויות, מפשע, מתאונות דרכים. והיא עושה הכל כדי, יש היום, יושבת בבית אלמנה שאיבדה את בעלה, הילדים שלה יתומים. הכל נופל על הכתפיים שלה. אנחנו, היא מנסה, אשתי היקרה, הדס, באמת עושה מהפכה בעולם, מנסה לסייע להם, לקדם אותם. והתורה מצווה עלינו, לא לשכוח את היתום והאלמנה. מאיפה יש לכם את ההרגש הזה, תגיד לי? מאיפה יש לך גם את ההרגש לראות את הטוב, את העין הטובה, לעזור, להשפיע? מה? זה בא מהילדות, מהבית, מהתורה. תספר את הסוד, מה הסוד שלך, יהודה? קודם כל, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלם. בצלם אלוהים, מה הצלם של אלוהים? מה מייצר? טוב ומיטיב. הטוב רוצה להיטיב, הוא רוצה להיטיב. וזה הדבר, גם נותן הכי הרבה סיפוק בעולם. אבל הטבע זה להיות טוב ומיטיב לעצמך קודם כל. לא. אדם טוב, הטוב רוצה להיטיב, כך אומר הרמח"ל. הטוב רוצה להיטיב, כך הטבע של הטוב. ואם הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא אמר, והיה אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, זאת אומרת, האדם
צריך לעשות ולעשות. עכשיו, כשכתוב בהתחלה בראשית ברא אלוהים, הקדוש ברוך הוא התחיל. אבל בסוף כתוב אשר ברא אלוהים לעשות. עכשיו זה התפקיד שלנו לעשות. אנחנו צריכים לשדרג את העולם הזה. תגיד לי עכשיו ברצינות, כבודו. וואי, שלום לשוטרים הנפלאים שלנו, שוטרים, חזקים. תגיד לי עכשיו באמת, אבל תגיד את האמת, אל תהיה סתם כזה ישר נותן, תגיד אמת, לא רק בשביל לחזק. אתה אומר, היום באופן נדיר להגיד אמת. באופן נדיר, לא, יש לך עין טובה, תמיד אתה אומר, הוא נהדר וזה טוב וזה מצוין, אבל זה לא התפקיד. אוקיי. תן לי רגע, איך ביבי מתפקד בתקופה האחרונה? לא, כי הסקרים האחרונים הראו שהעם לא מרוצה, העם קצת התחיל קצת להתאכזב בתקופה האחרונה. אני רוצה להגיד לך שראש ממשלה בישראל זה התפקיד הכי קשה בעולם, באמת. אני לא יודע איך הוא מתפקד בשנייה הזאת, אבל כשאני ראיתי אותו מתפקד, האיש מתפקד. מ-2 בלילה, 3 בלילה הוא הולך לישון, קם ב-5 בבוקר. האיש כל הזמן רוצה, אכפת לו עם ישראל. עכשיו, אני לא אומר שהוא לא חף מטעויות, הוא ודאי יש לו גם מה לשפר, אבל אני אומר, אנשים לא מבינים, האיש הזה הוא מסור כולו, מסור כולו למען מדינת ישראל, והרבה מאוד מהלעג שמלעגים לו, לא מגיע. הוא לא במקום. אני לא אומר, הוא לא מושלם, בוודאי אפשר לבקר אותו. כי אשתך מושלמת, אבל הוא לא. אתה אומר שהוא עושה את ההשתדלות הנכונה, והוא מביא הישגים טובים. לא, אני חושב שהוא מנסה לפעול נכון. אני חושב שלמשל עכשיו בתורנית הזאת מול טראמפ, יש פה את האיזונים הנכונים. מצד אחד, מדינת ישראל הגיעה למצב שבו יש כ-700,000 יהודים חיים מעבר לקו הירוק, אף אחד לא הולך לפנות אותם, אז הגיע הזמן להתחיל להכיל את הריבונות, אני חושב שזה נכון. מצד שני, ההתחשבות בחישובים העולמיים, ומצד שלישי, לא להתחשב באיומים כל הזמן שהחמאס מאיים עלינו, ולפעול בצורה תבונית. אני ראיתי אותו, לא תמיד הסכמתי איתו. אני חושב שברובד, כשאני מסתכל בתמונה הכללית, האיש פועל באיזון, הוא לא שולף מהבטן, הוא בהחלט שוקל דברים, והוא כמו כל בני אדם, הוא לא חף מטעויות. הממשלה הזאת תחזיק כמה דקות, לדעתך, או ש... אני מאוד מקווה שכן. אני כל כך ייחלתי כל השנים שתהיה ממשלת אחדות, ממשלה שמשקפת המון המון חלקים שונים מהעם. אני בהחלט מאוד הייתי צמא לזה שיהיה פה ממשלה שהיא לא כולה אותו דבר, אלא שיהיה בו גוונים שונים. אני שמח, תשמע, יש לנו היום שרים. אבל זה עובד, יש שם חינס, זה יכול להתחבר. יש שם שרה חרדית, ויש שם שר, שני שרים... מהקהילה הלהט"בית, ויש שם שרה אתיופית, ויש שם אשכנזים וספרדים. זה נפלא, אפשר לחבר בין כל זה? זה מתחבר? אנחנו חייבים. תשמע, התפקיד של המנצח בתזמורת זה לתת מקום גם לתופים וגם לכינור. התוף לעולם לא יהיה כינור, והכינור לעולם לא יהיה צ'לו, והצ'לו לא יהיה קלרינט. אבל צריך שזה ביחד, ינגן. אוקיי, זה התפקיד של המנצח. אז היום יש ראש ממשלה. תהיה הרמוניה. השאיפה שצריכה להיות להפסיק להתעסק בחריקות הקטנות ולפעול יחד, כי יש לנו רק מדינה אחת, ואוי ואבוי לנו אם הממשלה לא תחזיק מעמד. אני חושב שיש לנו אינטרס ציבורי שהממשלה הזאת תחזיק מעמד. יש שם דברים נפלאים, אנשים טובים, אנשים שרוצים להצליח, וצריך לתת להם את ה... המשקפיים שלך זה משהו מיוחד, נכון? זה מיוחדות, הן רואות אני, טוב. אני קונה אותם אצל האופטומטריסט. אם הייתי קונה אותם אצל הפסימטריסט, אז היה פסימי, אבל... אבל אופטומטריסט, מה אני אעשה? אופטימי, בוא שביטן, יש פה הרבה אנשים שמוצאים שם שאלות. שלום, מה שלומך? איך קוראים לך? יוסף כנר. יוסף? כנר, כמו כנר על הגג. כנר? דיברנו עכשיו על כינור ועל תופים, שימי לב. אבא שלי מנגן צ'לו, וסבא שלי מנגן כינור. ואתה איפה נולדת? בלונדון. וכמה זמן אתה בארץ? שבועיים ומשהו כמה ימים. אתה לא ישראלי? אני ישראלי כבר 20 שנה, אבל עבדתי בחוץ לארץ שנתיים, ועכשיו חזר... עכשיו החלטת להישאר פה בארץ. סופי. יופי, וואו. ואני בדיוק עכשיו, לפני כמה ימים, יצאתי מכלא קורונה. היית בבידוד? בדירה, כן, בדירה. וואו. מה אתה עושה בחיים? עובד בתשתיות מחשוב. תשתיות מחשוב. תשתיות מחשוב. כן. וואו. יש לך שאלה שאתה רוצה לשאול את יהודה גליק או אותנו? אני רוצה להפוך את השולחן, בשבילך. הוא הפוך, בוא תיקח אותו. תהפוך את זה. אני הגעתי מלונדון. אני חוויתי את ההפגנה הענקית בלונדון, בהייד פארק, של ה-Black Lives Matter. חוויתי חוויה מאוד, לא התכוננתי לזה. וכשאני מסתכל מה קורה מסביבי בעולם, נכון שהעולם מתהפך עם הקורונה ועכשיו עם ההפגנות האלה ועם ג'ורג' פלויד שנהרג, נכון, הכל טוב יפה.
קודם כל הם לדעתי מפספסים את כל העניין. אבל אני רוצה לשאול, מה דעתכם, למרות שיש הרבה בלגן מחוץ לארץ, אוקיי, וחסר לנו הרבה ארץ פה, יש לנו הרבה מלחמות פה, מה דעתכם לגבינו, במקום לנסות להתעסק עם כל העולם, איך אנחנו יכולים לסדר עם עצמנו? שאלה מצוינת. אנחנו נמצאים במצב שיש לנו היום מפלגות, ולדעתי יש תקשורת שאני אסתר מהם witch hunting לביבי, לדעתי. צד מחשבות. כאילו, נכון, אני חושב שהם עושים ממש, לדעתי, דבר, אני לא יודע איך, אין לי מילים להסביר את הדעה שלי, אבל אני חושב זה פשוט כאילו עקשנות להיכנס למלחמות עם אחד את השני, וזה סתם מיותר. ולדעתי, אם אנחנו לא נצליח למצוא דרך לסדר עם עצמנו, למרות שאנחנו לא מסכימים בכל דבר, לעולם לא תהיה פה שלום, לא פה ולא עם שכנים ולא עם אף אחד. ואנחנו לא צריכים להיכנס לכל מיני תחבולות וכל מיני מחשבות וכל מיני חישובים איך לרצות את האום ואת השמום ואת ארצות הברית ואת אנגליה. זה לא משנה. אני לא מבין למה מדינות אחרות חייבים להציב לנו מה לעשות עם מדינת ישראל. לא, זה אני לא מבין. אז יהודה, זה מרעיין כלבבך, הביאו לך משהו מיוחד. הוא שאל, שמיים הביאו לך. שאל שאלות מאוד מורכבות, כי הוא התעסק פה בהמון המון שאלות. הוא התעסק עם העולם כלפי מדינת ישראל, הוא התעסק עם ביבי. שלום פנימי. אני רוצה, לא, אז אני חושב, עם ישראל הוא תרכיז של כל העולם כולו. יש פה יהודים אתיופים ויהודים אמריקאים ויהודים תימנים ויהודים מרוקאים. אנחנו עולם קטן. ואתה צודק, התפקיד שלנו להיות אור לעמים. ואיך אנחנו יכולים להיות אור לעמים? כשבהחלט יש שלום פנימי שלנו, ואנחנו מתפללים כל יום, שים שלום, טובה וברכה. אבל הדבר המרכזי והמשמעותי הוא שבאמת נדע לתת מקום לכל אחד. אם כל אחד וכל שונה ידע שהוא באמת, הוא בא לידי ביטוי, ואנחנו לא נמצאים פה כדי לדרוך אחד על השני, אלא ההפך, כדי לתת לו, לתת לכל אחד, להעצים כל אחד, אז נוכל להסתדר. למה יש מלחמות בעולם? כשאני חושב שאתה מאיים עליי ואתה שאני מאיים עליך, ואני בא ואומר, לא, אנחנו כולנו חלק מאותה פאזל, ובפאזל הזה צריך את כל החלקים, וצריך לתת מקום לכולם. עכשיו, ברגע שנוריד את רמת החשדנות ההדדית, אני מאמין שיהיה פה כבוד הדדי. אבל יוסי, השאלה שלך הרבה יותר טובה מהתשובה שלי. אתה הבאת דברים עמוקים מתוך הלב. אני חושב שבאמת חסר, קודם כל, סבלנות, סובלנות לאחד לשני והקשבה. אנשים אין להם סבלנות להקשיב לשני. זו סיבה שאנחנו נמצאים במצב הזה, כל כך מפורד, מפורד. אתה יודע שיש עליך שיר? יוסי בכינור, אתה מכיר את השיר הזה? אז יוסי, אתה ממש, המנגינות שהשמעת פה נעימות מאוד לאוזן, אני מקווה שכולנו ניקח את הדברים לתשומת ליבנו. אנחנו חושבים שצריך להרגיע את הלהבות ולהתאחד ולהתחבר, אין ספק. אני חושב הפתרון הוא לשתוק ולהקשיב. מקבלים. מוכרים, רבותיי. בוא נשתוק עכשיו 20 שניות. יפה. פעם היה מדביקה, חייבים לדבר. אני אומר לא, חייבים להקשיב. סייג לחוכמה שתיקה. להקשיב. נכון? כן. אוקיי, תודה רבה יוסי. תודה רבה לך יוסי. תודה יוסי, תודה. תודה רבה. מזמור לתודה, תודה. מזמור לתודה. הנה יש פה עוד אחד שרוצה לשאול את השאלות. שלום עליכם. רק איזה. אושרי, אושרי, הנה יהודה, הנה אני, בוא תשאל אותו שאלה. איזה אנשים יפים, מקסימים. ברוך השם, יש פה אנשים יפים מכל העולם, באים לשוק שלנו, שהוא נחשב לאחד מהשווקים הכי יפים בעולם. בהחלט. ולצערנו, כמובן, בגלל המצב הקורונה, המצב פה לא מזהיר. כי אולי לא יודעים, אבל יש פה עסקים שנסגרים כמו דומינו. אולי לא יודעים את זה שוב, וזה מאוד מצער. יהודה אמר שהיה פה סגור לגמרי, ועכשיו אני רואה שיש תנועה. יש תנועה, זה לא שאין תנועה, אבל אם אתה לוקח את המאה אחוז... איזה חנות יש לך פה? יש כאן שלושה חנויות. יש לי ממתקים, יש לי את כנף ירושלים, ויש לי דוכן של ברד, של 20 מכונות ברד. שוב, המצב פה הוא לא טוב. קודם כל, השמש החמה עושה לך טוב, בטח כולם קונים ברד עכשיו. עושה טוב, האנשים קונים ברד, חסלנו את התיירות, השמיים סגורים. אין יוצא ואין בא, וזה אנשים פה, אנחנו נסים פה 50 שנה. איך אתה מתמודד? איך אתה מתמודד? 50 שנה אנשים נמצאים פה, יש לי חבר 50 שנה, תבלינים, הוא סוף החודש הזה הולך הבית.
הוא לא מצליח כלכלית להחזיק את עצמו, וזה מאוד מצער. אבא, הוא גרוש עם ארבעה ילדים, ילד במקום בטיפול מיוחד, הוא לא יודע מה לעשות, וזה מאוד מצער. המיתון הוא קשה מאוד. מדברים עליו. לא מספיק מדברים עליו, לא מחיים את העם, לא עוזרים לעם. זה שמדברים זה לא עוזר. מה אתה רוצה שיעשו? שיעזרו לעם, שיכניסו את היד לכיס, יתנו לעם קצת לנשום. ולא רק לדבר בסיסמאות, להגיש, למלא תפסים באינטרנט, למס הכנסה, לקבל, אני קיבלתי שתי פעימות, 4,000 שקל, 4,300 שקל בפעימה השנייה, אני צריך להחזיר מס 50%. אז מה עשינו בזה? עוד לא עכשיו. עושים בדיקה, זה עוד לא קורה עכשיו. כן, זה הדרישה. זה הדרישה כרגע. זה לראות, רק בסוף שלה, לראות אם איך הרווחת, אם הרווחת באמת תחזיר, אם לא הרווחת, אתה לא תחזיר. אושרי, קודם כל, אני יכול להגיד לך מילה טובה. אהבתי את זה שאתה מתמודד עם קושי, אבל מה שהיה אכפת לך זה השכן שלך שהוא עם החנות תבלינים. קודם כל, זה מראה שאתה אדם עם לב רחב מאוד. נכון. ועל זה מגיע לך שפו רציני מאוד. אנחנו כולנו צריכים להבין שכולנו ביחד בסירה הזאת. יש פה בעיה, יש פה התמודדות, משבר, שאנחנו נעבור אותו. אנחנו עברנו בהיסטוריה של העם היהודי כל כך הרבה דברים. דברים קשים יותר. דברים הרבה יותר קשים, אבל זה לא משנה. עכשיו אנחנו עוברים דברים קשים, אנחנו צריכים להיות מודעים. כמה ירידות שלך בזמן האחרון מאז הקורונה? איזה אחוז של ירידה בקניות אתה יכול להגיד לי? אני אלך איתך חנות מהשלושה שיש לי. הממתקים שלי... לא, שלוש חנויות. שלוש חנויות. אני הייתי פה, ספרתי שלוש. אוקיי. הממתקים שלי ירדו ב-90%. וואה, זה הרבה. שזה המון. שזה כבר לא כלכלי להחזיק. נכון. יש לי את הכנפה שהוא מחזיק את עצמו, ואני מרוויח ממנו כמה שקלים, וזה בסדר גמור. הברד מחזיק את עצמו, אני לא מרוויח בו כסף. זאת אומרת, כרגע הכנפה מחזיק את הממתקים. קודם כל, מה שזה אומר, שעם ישראל מבין שממתקים זה מותרות, וכרגע כנפה, זה חשוב. הרבה דברים נכנסו לרשימת המותרות, לרשימת המותרות, כי אנשים, לא לשכוח, יש לנו כמעט מיליון מפוטרים, שלא חזרו למעגל. אושרי, תראה, עודד הוא איש יקר, אבל אנחנו לא יכולים לפתור את כל הבעיות, אנחנו יחד איתך מתפללים שבעזרת השם יש שיבור מהר. תשמע, אושרי ויהודה, חייבים לחזור רגע להפסקה קטנה, לקבל קצת כסף מהפרסמות, תודה רבה, אושרי. בהצלחה לאושרי ולכל הסוחרים פה בשוק. תודה רבה ליהודה שעוד לא הולך, אבל שימו לב איזה מראיין, לא רק שהוא, הוא גם מראיין דגול. והוא לא עוזב אותי כי אני בלעדיו לא מצליח. יהיו קצת בפרסמות וחזרו לנו, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, ערוץ 20, כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, ואני לא לבד, אני עם כל העם, עם כל העוברים ושבים והקונים, ומי שאיתי לאורך כל השידור, שכבר, אני מתחיל כבר לקחת אותו איתי הביתה, כי כבר התאהבתי בו, זה יהודה גליק הצדיק, שאתה, תשמע, אתה רואה עין טובה בכל אדם ובכל עניין. כתוב שהאדם הוא פרי המראה של זה של ידו. כנראה שאתה מכניס לא, בי... לא, זה אתה אליי. תכניס בי רוח טובה. או בגלל הצבע השיער, משהו פה קורה. לא יודע, יהודה, כן. יהודה, תשמע, אני רואה אחד שעוברים אליך, באים אליך, כועסים, קצת לא כועסים, באים אליך שאלות כאלה תורדניות, ואתה תמיד אומר, תשמע, תראה איזה יופי. אתה חושב, אתה תמיד רואה את העין הטובה בתוך הכוס הריקה. ואני שמח לראות את זה. טוב, בעזרת השם. אתה רואה את הכוס המלאה. תודה רבה, לוואי ואני ראוי לכל המחמאות שאתה נותן לי פה. אתה ראוי, אתה ראוי. תשמע, יש פה כבר גברת שבאה לפה במיוחד לירושלים היום כדי לשאול אותך שאלות. וואי, איזה נהדר. קודם כל, תדעו לכם, נמצאת פה עוד רגע, אני תציג אותה, אבל היא לא לבד. הגיעה פה חבורה של נשים צעירות, יפות, מדהימות, שפה צועדות להם בשוק, ואנחנו תפסנו אחת מהן מדהימה. קוראים לך? כרמלה. ומאיפה את? אני מחיפה. עד ירושלים הגעת? קוראים לך כרמלה על שם הכרמל? חלק מזה, כן, אפשר להגיד. את מהצד של אליהו, נכון? לא מהצד של נביאי הבעל. אז זה... מצד אליהו, הכל בסדר. יופי, מצוין. אז הגיעה פה כרמלה מהכרמל. למה הגעת היום לירושלים? תראה, יש לנו איזה מנהג קבוע שכל שנה לבקר בירושלים, וכל פעם מחדש אנחנו מתרגשים ונהנים מכל האווירה. כמובן שהגענו לפה מהבוקר בשמחה רבה, ואנחנו שומרים על הכללים עם מסכות. לא פחדתם להגיע בכל זאת, הרבה אנשים, המולה, התקהלות. האוטובוס, באנו 940, תודה רבה לאגד, זה שעתיים מגיע לירושלים. והיית באוטובוס עם מסכה, לא פחדת? אוטובוס עם מסכה, האוטובוס בקושי היו 10 איש. היה ריק. דרך כביש 6, שעתיים לתחנה מרכזית. ופה אתם נהנים. כשאת מגיעה לירושלים, אז מחנה יהודה זה מסט? מחנה יהודה מסט, אבל קודם כל הכותל. ברוך השם. קודם כל, הגענו לכותל ושמענו שם את תפילת הכהנים, כי היום יום שני ומאוד נהננו. אז היינו
התפללנו קצת, שמנו פתקים. תראה איזה עם מאמין. כרמלה, תספרי לי קצת על המשפחה שלך. זהו, יש לי, אני נשואה עם שלוש בנות, שלושתם נשואות, הגדולה אורלי ויש לה שני ילדים. תסתכלו על האור שעל הפנים של כרמלה כשהיא מספרת על הבנות ועל הנכדים. והשנייה קוראים לה צופית, עם שלושה ילדים גם כן, והקטנה מורן גם עם שני ילדים. כולם נשואות, גרות באזור השרון, ורק אני חיפה ומבקשים ממני לעבור לגור על ידם. זה קצת בעיה בשבילי, כי אני מאוד מחוברת וקשורה לחיפה, גם למבנה ולמקום וליופי וגם לחברות. אז זה קשה. כרמלה, מה את אומרת על המצב עכשיו עם הקורונה? בוא נשמע קצת אותך. כשהתחילה תקופת הקורונה אמרתי, אלוהים אדירים, אני יוצאת החוצה ואני הולכת למות, כי מי שהפחידה אותי הכי הרבה זאת הייתה הרופאה מאיטליה, שהיא צעקה בטלוויזיה, חבר'ה, תישארו בבתים, תישארו בבתים, תראו מה קורה באיטליה. ואנחנו באמת שמרנו. כאב לי מאוד שלא ראיתי את הנכדים, שלא ראיתי את הילדים, היו לי כבר דמעות בעיניים, אבל שמרנו. כי גם אני, גיל קרוב ל-70 ובעלי גם, שמרנו, ואחרי שלושה חודשים התראינו. אבל זה לא היה פשוט. אבל אנחנו יודעים, ואני מודעת לזה, שהקורונה עדיין לא הסתיימה. אז מה עושים? אנחנו צריכים לחיות איתה וצריך איך לשמור. איך עושים את זה עם כל העבודה, הפרנסה? איך תעשי את זה? אני כרגע יצאתי לגמלאות, לפני שלוש שנים, עבדתי 40 שנה בבנק. בטיימינג טוב, בטיימינג טוב. אני רוצה לשמוע על איך היה המפגש הראשון עם הנכדים אחרי שלא ראית אותם. המפגש היה אפילו, אפשר היה, שהוא דפק בדלת בין שנתיים וחצי, איתמר, אני כבר לא ידעתי. ואחרי שהוא אמר לי, סבתא, אני לא אוהב אותך כי הוא לא ראה אותי. הוא כבר, את לא באה, אני לא רואה אותך. אז זה מאוד מרגש. אני מקווה שכל עם ישראל ישמור באמת. כי הקורונה אנחנו לא גמרנו, זה איתנו. ומבקשים מאיתנו לשמור. מה זה לשים מסכה וכל הזמן לשמור? זה קשה, לפעמים גם מפריע באף, מדברים, זה נופל, זה מציק, אתה יודע. חייבים, חייבים. תגידי לי, איפה עוד היית בירושלים היום חוץ מהכותל ומחנה יהודה? אז זהו. אז היינו כותל, מחנה יהודה, ואחר כך לקחנו את הסיטי טאפ תמורת כמה שקלים עד שועפאט וקדימה. מי שלא הבין, הסיטי טאפ זה הרכבת הקלה. רכבת הקלה ממחנה יהודה עד הסוף חזרה. זה לראות את כל הנוף ירושלים. בעצם זה מקיף לך את כל ירושלים. השתנה ירושלים בשנה האחרונה? תודה לאל, טדי קולק זה... הורדוס של הבנייה בירושלים. עכשיו זה כבר מישהו אחר. לא יודע אם את מותקנת. הוא התחיל. אבל אני שואל, אם השתנה ירושלים בשנה האחרונה, מאז שהיית פה בפעם הקודמת? אני חושבת יותר כבישים הורחבו, יש יותר שמירה כמובן, ובכלל כל הבנייה, פסגת זאב, אז אלוהים, איזה בניין. עיר, עיר, נכון? אז כל הכבוד לכל ראשי עיריית ירושלים, אנחנו לא מתערבים. טדי קולק, קלופוליאנסקי, ניר ברקת, משה ליאון. עשיתם דברים טובים, ואנשים יודעים להעריך את זה, נכון? כל הכבוד. טדי קולק התחיל. כן, טדי קולק היה ראש עיר, אין מה לעשות, אי אפשר לקחת ממנו את הראש עיר. יהודה, תשמע, אתה באמת כל הזמן רואה את היופי של כרמלה, את הטוב, אתה מוציא מן הטוב. איך אפשר לא לראות? תראה, הפנים שלה כולה אור, תגיד לי, תראה, רק אתה אמרת את המילה נכדים, תראה איך היא פשוט זורחת. אתה אומר ירושלים, זורחת. תגידי לי, מתי את חוזרת הביתה היום? דווקא היום, רגע. אנחנו ישנים במלון היום. באיזה מלון? במלון אייל במרכז העיר. אתה רואה, הם רוצים שתהיה תיירות. הבאתם פרנסה לירושלים, רבותיי. אני רוצה להגיד לך שבאמת לשפחו של המלון קיבלו אותנו, וכבר הדברים שלנו שם. כן, אף אחד חוץ מכם, אתם היחידים במלון, בגלל זה הבוסם. מה אתם חושבים שאתם מיוחדים? תבואו. אין אף אחד במלון. עכשיו התחיל יולי-אוגוסט, תבואו לירושלים, נכון? אני ממליצה בחום, וגם לכל הארץ, יש לנו ארץ יפה. ועכשיו כל עם ישראל בארץ, הוא לא בחול. חברים, תראו את החברות של... המלאכיות של כרמלה. יהודה הוא לא... אנחנו שמחות להיות כאן. איך המלון? איך המלון כיף? המלון מצוין ברמה. מלון חדש. ברמה מאוד טובה. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. כרמלה בחורה מקסימה. אנחנו הולכים בעקבותיה. מה שהיא אומרת זה אמן. קודש, ואנחנו מאושרות. היא מנהיגה, כרמלה מנהיגה. אני רוצה להגיד לכם, עם ישראל, אתם יודעים, ההמנון שלנו זה התקווה, אתם יודעים למה? למה? כי 2000 שנה עברנו כל כך הרבה,
והחזקנו מעמד, זה בזכות הדבר הזה. תראו, לא קל, אף אחד פה לא קל, כל הקורונה הזה. והם, איזה רוח טובה, איזה רוח טובה. חברים, קחו את הרוח האלה של בנות חיפה, מלאכיות של קרמלה. קחו את הרוח הטובה הזו, תאמינו לי, זה יעשה לכם טוב על הלב. יש לכם שאלה שואלת יהודה? יש לכם ראשת עיר. יש לכם ראשת עיר. אנחנו לא מרוצות. לא, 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 אין פוליטיקה. קרמלה, שאלה ליהודה, שאלה ליהודה. הוא רוצה שאלה. אני דאגתי לבריאות שלך ותודה לה שתהיה בריא. מאוד דאגתי שזה קרה. ועודד, אתה מקסים. עודד, מה הילדים? יש לי ילדה בת 49 וילדה בת 40. צעירה. שגם גדלו עליך. אתה רואה, ברוך השם. מדהימה. אז אתה רואה, רק טובות, אין פה, רק הכל טוב, הכל מחמאות, יהודה. תאמין לי. תמיד צריך. כתוב, יש פה פסוק, כתוב, אז ימלא שחוק פינו, ולשוננו רינה. אז הנה, רבותיי, הגיע. בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים, רבותיי, תראו איזה חלום, איזה מדהים. איזה... על חצי הכוס המלאה. מה זה חצי? שלוש שלווי כוס. תראה האדם השמח בחלקו. אמן. המלאה. אמן. וואי. תודה רבה לכם. תודה רבה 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 לכל... לבלות. לחברות של הכרמל. כן, היום בשעה 6 בערב בערוץ 20. לדעתי במלון אייל קולטים את ערוץ 20. במלון אייל בטח. תבקשו שיקליטו, תודיעו לכל הנכדים. יהודה, אתה משפיע על העוברים ושבים. אני אמרתי, יבואו לפה אנשים, יחסו עליך, שאלו לך שאלות קשות, אתה רק מקבל אהבה, מה קורה פה? עם, יש לנו עם מקסים, עם מלא אהבה, אני אומר לך את זה, באמת. אנשים... אנחנו רואים הפגנות, יהודה, אתה רואה הפגנות, אתה רואה כעס. עכשיו, פה ראיתי בכנסת, יש הפגנה. זה התפקיד של האנשים בהפגנה, זה לא להביע כעס, זה בסדר גמור, זה בסדר גמור להביע כעס. אבל יש גם כעס, יש גם צער, יש גם צענות. בסדר, אם הכל היה מושלם, אז היה משעמם בעולם, לא? אנחנו, הקדוש ברוך הוא ברא לנו מקום כדי שאנחנו נשפר אותו, וזה טוב, ברוך השם, שיש לנו מדינה דמוקרטית שאנשים יכולים לצעוק. אז תן איזה עצה לממשלה, משהו בכל זאת, שאפשר לתקן לתיירות, לאנשים, איך אפשר לפתור את המצב הזה. לדברים שדיברנו, רבותיי, קודם כל, כל אחד עכשיו קיבל תפקיד, תנו לכל אחד כמה חודשים של שקט, תנו לכל אחד לנסות... 100 ימי חסד. ימי חסד, 100, תנו 200, מה אכפת לכם? ואז, אמרתי לך, ערוץ 20 זה פעמיים 10, זה פעמיים, תן לאנשים, תן לאנשים לעבוד. שמרו את הביקורת, וגם כשמביאים ביקורת, יש הבדל בין לבקר לבין להשתלח ולבין להשמיץ. חברים, אנשים טועים, אבל אם אנשים עושים דלקדימציה, אנשים, לא, הוא לא שווה כלום, הוא אפס מופס, לא מתקדמים ככה. אני אומר, בואו ניתן לממשלה לעשות את מלאכתה נאמנה וניתן להם את כמה העידוד שרק אפשר. ובאמת, כל מי שנמצא שם רוצה להצליח, אף אחד לא רוצה לעשות רע לנו. אז בעזרת השם, אני מאמין שזה המושג ירושלים, ירושלים אורו של עולם. לתת ימי חסד, לתת את הצ'אנס, וכמובן, ואלה שהם בכל זאת מפגינים וכועסים, וזה חלק מהעניין, אבל צריך לענות לדרישות שלהם, לפתור את הבעיות שלהם. הם באים, זה בא מתוך כאב. אדם שכואב, וזה לא אומר שכל מה שהוא צועק הוא צודק. אתה יודע, בדיוק השבוע נפטר יהודה וקסמן, אבא של נחשון וקסמן. הכרתי אותו. ואני זוכר בלוויה, לא אשכח, הוא אמר, הוא עלה ודיבר, הלוויה של הבן שלו. הוא אמר, בכינו, בכינו, בכינו אליך אבא שבשמיים. אבא לפעמים אומר לו, אז אם יהודה וקסמן בלוויה של הבן שלו היה מסוגל להגיד את זה, לפעמים, זה טוב לצעוק, זה חשוב לצעוק, זה חשוב לבטא כאב, כמובן. הוא דיבר פה לפני כן על ההפגנות שקורות בעולם. לפעמים גם הפגנות צודקות, אם אנשים יוצאים מהגבולות והרס ואלימות, זה לא הכיוון. להביע כאב זה בסדר. להקשיב להבעת הכאב זה בסדר וחשוב. אבל גם צריך לדעת שמדינה צריכה להתנהל לא רק על פי צעקות. בהחלט. יש פה חבר, נכון? רוצה לדבר איתנו? סליחה, אתה רוצה לשבת? בוא. כן, שאלה, היא רוצה שאלה, כן, בבקשה, בואי. בבקשה, אתם מתחילים את ה... התחלנו. לא, את ההופעות שלך עם אשתך. אה, זה. ברגע שיצירו, כבר מתחיל, עכשיו מתחיל לחזור. בבקשה, אדוני. בוא, כנס, הוא לא רוצה? הוא לא רוצה? טוב, אני לא חושב שהוא רוצה להיכנס, אנחנו לא רצינו בכוח. יש פה עוברים ושבים שרוצים לשאול שאלות. מצוין, מצוין. טוב, אנחנו עושים הפסקה, נחזיר את השיעור לאולפן להפסקה קצרה, בינתיים נרגיע את יהודה, ניתן לו משהו לשתות, נחזור לפה, לשוק מחנה יהודה, עם יהודה גליק, עם כל העוברים ושבים, עם כל העם. השוק הוא לא קרוי על שמי, שלא יהיה פה איזה אי-הבנה. לא, אתה קשור אליו, יש לך מניות פה, אני יודע, כבר ראיתי את זה. כולם חברים שלך פה. חוזרים אליכם וכבר תחזרו אלינו, אל תלכו לשום מקום.
אתם איתנו שוק מחנה יהודה, ערוץ 20, כאן אנחנו עם כל החברים ועם יהודה גליק שמייתר אותי, כולם באים אליו, הוא מנחה פה את כל השוק, הוא מנצח על כל השוק. וזה, בפרסמות פה היו פה שירה עם יהודה גליק. אני מקווה שזה יחזור לעצמו שידור, כי חבל שפספסתם. קודם כולם זוכרים את המנחה של ערוץ הילדים, עודד מנשה, וכולם שואלים איפה, מה עם שלום אשתך? ואתה מנצח אותם. החזרת אותנו להיות קצת ילדים קצת. יהודה, תשמע, לא יודע אם אתה גם רב, אתה גם חבר כנסת לשעבר, אתה גם, אתה הכל, אתה זמר, אתה מנצח. אבל אתה יודע, הגיע... מה? אתה גם מראיין ומנחה. כן, הגיע לנו עכשיו יהודי יקר, שבונה ירושלים, שלמה המלך, איזה שם יש? כל העסק פה זה. נולדתי גם בעיר העתיקה. נולדת בעיר העתיקה של ירושלים. מה אתה אומר? אתה היה לפני 20 שנה בערך, כן? 70 שנה, איזה? 70 שנה. ואני אומר שההורים שלי, אין אמונה בערבי 400 שנה בקבע. למה אני אומר? מאיפה ההורים שלך באו? מקפקד. קפקד? כן, הסבא שלי, 1870 בערך. יש לך אבל שאלה ליהודה? הסבא שלי בער הזיתים כמו גם. אז אני אומר, היינו כל כך יחסי טובים עם הערבים, זאת אומרת, על עד ישיבת הכותל שם, איך קוראים את זה? קולת יוסף, מעלה משגב לדח. משגב לדח. כן, עיקר בתי מחסה. בתי מחסה. היה לנו בית ראשון, עושים של ה... היו מביאים לנו לחם, חלב וכל מיני דברים כאלה. אני אומר, יום אחד, ב-48 אני אומר, שעה אחת, מנשקים ומחבקים, מי שלא יצא, שחטו אותו. פשוט אבא שדורם לך, היה יכול להרים את התקרה הזאת. היינו עצר ילדים, אני בן זיכונים. העבירו אותנו מהר מהר, הוא עבר דרך תפארת ישראל, ישב שם כמה דקות, הלו יש איזה 20 מטר בערך משם. בית כנסת תפארת ישראל. כן, בית כנסת תפארת ישראל, שהפציצו. משם, הפציצו. אפילו לשחוט. לשחוט פה, מי שהיה שם דתיים, משחת פרנקל, חסדאי, אלה שתי משפחות ותיקות, מיוחס, ניגרי, זה משפחות שהיו הכי ותיקות שם, ולא יצאו לשחיטה. אתם, כל המשפחה, כולכם... העבירו אותנו... כל עשרת הילדים, כולם, ברוך השם. לשער יפו, העבירו אותנו מהילד שער יפו. אתה זוכר את זה כילד? אני בגיל 3 הייתי 4 איתו. מה אתה אומר? ולאיפה עברתם? אנחנו עברנו לשמעון הנביא בהתחלה, ואחר כך בשערי פינה. איפה אתה גר היום? היום גם בשמעון הנביא, קראנו. ומה אתה עושה? אתה עובד פה בשוק? הייתי, לא. עבדתי בצולל בונה 40 שנה. 40 שנה? שלמה שבונה את... תגיד לי, איזה זכות זה? כשסבא שלך עזב את קפקז, מה? הוא ידע שהנכד... קרם, אז הייתי מנהל כבר שמה, ובניתי בכל הארץ, בקיצור. מה עכשיו, שלמה? מה אתה עושה פה היום? היום אני פנסיה. באת לטייל בשוק? כמה ילדים יש לך? יש לי שלושה בנים. שני בנים תאומים ובת אחת. והם גרים בירושלים? גרים במעלה אדומים, כן. במעלה אדומים, יפה מאוד. יש לך שאלות ליהודה? לשאול משהו? שאלה קונקרטית? אני שואל שאלה, למה הוא עזב את הכנסת, האיש היקר הזה? בבקשה, שיענה לך. תענה לו. תענה לו בבקשה, יהודה. תודה רבה, תראה. למה אני אומר את זה? אני נולדתי במקום הזה. ורק אנשים כמוך מסוגלים לעשות, להישאר. אז קודם כל, תן לי להגיד לך שבכנסת יש המון אנשים טובים, ואני באמת, זו זכות גדולה להיות בכנסת, אבל אפשר לשרת את עם ישראל בכל מיני תחומים. אני היום יש לי קרן שקוראים לה שלום ירושלים, אנחנו פועלים בהחלט לפעול למען שלום בירושלים, אבל באמת, קודם כל, תודה רבה. מאוד מחמיא לי מה שאתה אומר, שלמה. כשאתה עולה להר הבית, בשבילי זה, אתה יודע, זה... כל האורות נדלקים לי. היום בבוקר היינו בהר הבית, עשינו זום, הצטלף אליי מישהו מסין ומישהו מפקיסטן. ברוך השם, ירושלים, הר הבית באמת מאחד את העולם כולו, ואנחנו זוכים... למה מרגש אותך, שולי? למה זה מרגש אותך? אמרת שזה מרגש אותך. לא, בשבילי האיש הזה הכי אמיתי, אני אומר. לא לעלות, לעשות בלגן ולחדוף. בכל הלב הוא עולה. וזה עושה לך טוב, זה מראה לך את העיניים. כן, מראה לי את כל העיניים, לי נדלקים כל האורות שאני רואה אותו. כן? וואו, תשמע, בוא נה. בן אדם יקר, יקר, יקר. יהודה, מה זה? כל השוק איתך. אחר כך אני אספר לך כמה שילמתי לו שהוא יגיד את זה. כמה שילמת לו שהוא אומר את זה? שלמה, זה מלשון שלמות. הוא שלם. ברוך השם, באמת. שלמה, תודה רבה לך, שלמה. תודה רבה לך, שלמה, באמת. תודה רבה לך שבאת. שירבו כמוך. אמן, אמן ואמן. שיר המעלות לשלמה כתוב.
אם השם לא יבנה בית שב, עמלו בוניו בו. אם השם לא ישמור עיר שב, שקד שומר. אמן ואמן. תתקה גם לבית המקדש. אמן, אמן. אמן, שלמה, יש פה עוד אנשים שרוצים לשאול. אתה יודע שמכל העולם באו לפגוש את שלמה. המלכת שבא באה. אנחנו פגשנו. אנחנו זכינו. בואו בבקשה, בואו שלמה. בואו בבקשה, רואי. שלמה, יש לך פה פגישה. והנה אנחנו עכשיו רוצים לקבל עוד כמה אנשים שמתים, הפנים היפות והמגוונות של העיר ירושלים. ירושלים, פנים מגוונות. מלא צבעים, מלא צבעים. יש לנו פה בחור. אתה רואה משלמה ל... לרועי. רועי לא החסר. באר לך רועי, השם רועי. השם רועי. מה שלומכם? טוב, בחצי דרדפון. כמה פעמים שמתי ידיים על הראש, כי אמרת. בואו, לפחות משהו טוב קרה. וואי, וואי. המון. מה שלומכם? בסדר גמור, מה יש לספר לנו? מה יש לספר לכם? האמת שחלתי שאתם תספרו לי אולי משהו. מה, באיזה נושא? בואו, רועי. באיזה נושא, שלום, קירי, רועי. בירושלים? יהודה קרוב לזה. בגלל היום בירושלים, כן. זה איפה אתה? אני ברעננה. רעננה. מה אתה חושב על ירושלים? אני משוגע לירושלים. כן? משוגע. כי אין פה חיי לילה, אז אתה לא צריך חיי לילה. אני לא צריך חיי לילה, אני צריך חיי רוח. אתה יושב פה במחנה יהודה ואתה אומר אין חיי לילה, כל מחנה יהודה בלילה. אם היינו בלילה, לא היינו פה. למה? כל מחנה יהודה, כל מחנה. המסיבות שאני רוצה, אין פה. מה זה המסיבות שאתה רוצה? מסיבות גדולות, בלי אווירה של קורונה, אבל זה המצב הנוכחי. נכון. עכשיו בכל העולם, אה? גם לפני הקורונה. המסיבות כאן לא היו כמו... למה? אני הייתי פעם בירושלים פה. איפה היית שם? הייתי פה בשוק וראיתי גם כל מיני פאבי ומקומות, לא נכנסתי. הברים פה משגעים, המון ברים. אז מה אתה רוצה שאין פה? לא בר. מה? מסיבה. מסיבה כמו בתל אביב. לאו דווקא, כמו גם בגרמניה שיהיה. כמו בפנמה שיהיה. מסיבה, כמו שזה מסיבה צריכה להיות. הרבה אנשים. אז בבקשה, רועי, אז בבקשה, תארגן. בוא נעשה ביחד עסק, שלושתנו. רגע, יש את האומן 17, יש את הצוללת הצובה. גם את הקמפוס. לא, אני אומר שלושתנו, בוא נפתח עסק. אתם מכניסה מיקרופונים, אני מכניס אנשים, ונעשה מסיבה. עכשיו, התקהלויות עד 50 איש. מסיבה של 50 איש. תגיד לי, קודם כל, אתה נשוי? לא. בעזרת השם, אתה יודע איזה מסיבה? איזה מסיבה נעשה כשאתה תתחתן, רועי, וואי. רועי, מה אתה עושה בחיים? אני עובד פה בשוק, במחנה יהודה. מה אתה עובד? במה? בלצר וברמן. בלצר וברמן בשוק? כן, זה כזה ביחד. ואתה, למה אתה גר בירושלים? הרי אתה נראה לי שאתה רוצה לגור בעיר אחרת. קודם כל זה יקרה, אני מתחיל ללמוד שנה הבאה, אני אתחיל ללמוד מוזיקה, ופה אני גר עם ההורים, בפסגת זאב, זה השמונה. על מה אתה מנגן? אני מנגן על גיטרה. הרבה שנים? על חנת שירים, כן. איפה אתה הולך ללמוד? ברימון, ברמת השרון. אתה אוהב, כבר מגיל צעיר אתה מנגן? כן, מאוד אוהב. מה זה עושה לך המוזיקה? זה יכול לתפוס אותך ברגע של עצבים, ואתה יכול להחליט שרגע אתה עושה פוס ועובר למוזיקה, וזהו, אתה בעולם אחר. אתה, הרבה שעות ביום אתה מנגן? כשיש לי זמן, אני המון המון עובד. אני המון המון עובד. אתה יודע שאני, כשאנשים שמנגנים, אני מקנה, כי אני מרגיש אנלפבט, אני כאילו לא יודע. אני, יש לי בן שהוא מנגן, יש לי, אבל כשאני רואה אנשים שמנגנים, זה מה זה, אני מקנה בהם? אז אולי, יש פה גיטרה, בוא נעשה איזה משהו. יש גיטרה? תכף יש פה עוד אנשים שרוצים לשאול שאלות. יש לך איזה שאלה לשאול, שאלה רואי משהו? איזה סוג שיר, איזה סוג מוזיקה אתה אוהב? וואה, אל תשאל אותי את השאלה. איזה שיר אחי אתה... שיר שאתה רוצה שנשאיר לך עכשיו, אני ויהודה. אתם שרים לי שיר? כן, בבקשה. אני רוצה את השיר ליהודה, מה? יאללה, קדימה, הוא לא מכיר. בבקשה. All you need is love. La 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 la. All you need is love. Love, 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 love. לאו, לאו ולא, יוניק, תודה רבה. הבאת לנו פה שמחה וססון. ככה, דעתי ככה, זה כל הזה שלך פה. בוא נראה, יש פה עוד חבר שרוצה לשאול את יהודה שאלות. שלום לך, יקירי. רועי, בהצלחה. תודה רבה, רועי. מה שמך? גם אתה היה, דוד. דוד, מה אתה עושה? היה לנו את שלמה, עכשיו יש לנו את דוד. ורועי, הכל. מה חדש, דוד? מה אתה עושה כאן? אתה עובד לשוק? אתה נמצא בשוק? פה בבר הזה, זה 4 שנים. אנחנו פתחנו אותו. מה, פה בטיים? כן. מה אתה עושה היום? אני יצאתי מפה לפני איזה חצי שעה, אני מתעסק ביין. מתעסק ביין? אתה יינן? לא, אני משווק יין. ואיך זה הולך עכשיו בקורונה? ככה וככה, אבל יש אירועים קטנים, גם אנחנו עושים משלוחים לבתים בעצם. מאיפה אתה מביא את היינות? יש לנו את יקב טניה. יקב? טניה. זה בעין טניה? בטניה, זה נמצא באופרה. באופרה? יש לנו את היינות של גשם, דלתון, כל מיני. אתה מדבר על השוק נראה לי, לא? כן, בוא דבר, בבקשה, דבר חופשי, אנחנו נענה. אנחנו רוצים לדעת ממך מה אתה רוצה לשאול את יהודה, אותנו. כי אתה יודע, יש לך שאלות בממשלה, לכנסת. אני לא באתי עם שאלות, אני אומר לי בוא תדבר. יש לי תשובות. מה, אתה 4 שנים עבדת פה? מה הזיכרון הכי חזק שיש לך
משוק מחנה יהודה בארבע שנים שהיית פה. בבקשה. מה הזיכרון הכי חזק? יום שישי. זה הזיכרון הכי חזק. מה קורה פה ביום שישי? תספר לנו. לקראת שבת. יום שישי לקראת שבת. הכנסת, הכנסת שבת פה. אין אחד בירושלים שלא מכיר את הכנסת שבת בטיימבר. כמובן שאנחנו היינו דואגים לסגור את המקום ממש לא קרוב לשבת, זאת אומרת שעה לפחות לפני שבת, שאנשים יספיקו לחזור הביתה. כמה אנשים מגיעים לפה? יום שישי. עשרות אלפים במצטבר. ומה מתרחש פה בטיימבר? בטיימבר בעיקר אווירה של שמחה, אווירה של אחדות. לא משנה אם אתה חרדי, דתי, יש לך פה בחורי ישיבות שנמצאים פה לפעמים, ויש לך פה תיירים נוצרים ותיירים מוסלמים יושבים לך פה, ועובדים ערבים, וכולם ביחד, בלי פוליטיקה ובלי ימין ובלי שמאל ובלי דתי ובלי חילוני, מקבלים את השבת ביחד באווירה של שמחה, מה יותר מזה? ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי, כך כתוב בשירת לך דודי ושל רבי שלמה אלקבץ. ובאים ככה, כמה זמן עבדת פה בטיימבר, אבל מה זה לפני כן, לפני זה? אני היום עוד מעט בן 24. אז היית בצבא? אני לא הייתי בצבא, אבא שלי נפטר באותה תקופה, אז הייתי מטפל בו לפני זה. מה, אבא שלך היה חולה? הוא היה חולה במחלה. בסרטן? כמה שנים הוא היה חולה? 5-6 שנים. 5 שנים אתה טיפלת באבא שלך? אבל אני בשנה וחצי האחרונה זה היה כבר משהו, היה לו משהו מאוד נדיר. כמה ילדים אתם? 9. 9 ילדים? עכשיו אמא לבד? אמא כרגע לבד, אולי בעזרת השם תמצא גם את הזיווג שלה בקרוב. אבל איך היא מסתדרת? איך היא מתמודדת? את האמת שהיה קשה, מאוד קשה, זה לא פשוט. זה באמת לא פשוט, אבל ברוך השם כולם גדולים. אתה הכי קטן? כמעט הכי קטן, יש לי תאומה ועוד אחד קטן מתחתיי. אתה יודע, הוא זכה לקיים מצוות כיבוד אב. כיבוד אב ואם זה אחד, כתוב למען ירחון ימיך. ממש. כיבוד אב זה החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא. ברמת העיקרון, אבא שלי, המשפחה שלי באו מארצות הברית. אבא שלי רק אמא של אלג'ירי, וכל האחים נולדו בארצות הברית. וכשבאנו לארץ, אבא שלי עדיין היה עובד שם, כל החיים. בעצם לא היה לי... הייתי רואה אותו פעם בחודשיים, לשבוע פעם וזה. אבל בשנה וחצי, או לפני זה היה מטופל בארצות הברית. ובגלל שהייתי בעניין של הצבא, גם לא יכולתי לטוס אליו. אבל בשנה וחצי האחרונה, שם זכיתי את הכיבוד הורים האמיתי. זכית לדבר איתו על שיחות? באמת שזה מה שמשאיר לי את הטעם המתוק ממנו. כמה שזה היה קשה ולא כיף לראות את זה, אבל... הוא זכה להיפרד ממנו בצורה ארוכה. יהודה, השיחות פה, אתה כנראה חבר של כל השוק. ואני רוצה להודות גם קודם לדוד, וגם לך, יהודה, שאתה ריינת ושרת. ואתה גם היית חבר כנסת. מה לא עשית? אתה מולטימדיה. דוד מלך, מלך ישראל. תודה רבה לדוד, תודה רבה ליהודה גליק, שאתה חיממת אותנו. דוד מלך. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה לך. יהודה, מילה לסיום, נהנית? נהניתי מאוד. אני רוצה לאחל לכולנו שבאמת נלך עם אנרגיות חיוביות. נאיר פנים אחד לשני, וזה זה פטנט, אתה מאיר פנים למישהו, הוא מאיר לך. ראיתי את זה עכשיו במו עיניים. זה הסיפור הזה, באמת, ירושלים, אורו של עולם, הווה נאיר אחד לשני, ובעזרת השם, הבית, העולם הזה יתמלא אור. אמן, תודה רבה, ליהודה גליק, שחימם לנו את הלב וראה את האור ואת הכוס המלאה, את חצי כוס המלאה בכל אדם ואדם. לפחות 3/4, מה זה חצי? לפחות 3/4 לפחות. תודה רבה לכם שהייתם איתנו בשידור המיוחד הזה. אנחנו נתראה מחר, באותה שעה, באותו מקום, עם חבר אחר, לא עם יהודה, אבל יבוא, אני מקווה מישהו מעיר אחר. תודה רבה לכם בינתיים, להתראות, ושאו שלום.